בשבילי המדע זה חיפוש האמת. החיפוש אחר אמת אבסולוטית ואמת יפה, זה משהו שהוא עובר כחוט השני אצלי. אני לא יכול שלא. ואני חושב שזה אולי מסביר את העניין שלי בצילום. ברגע שהצילום נמצא, כל אחד מהצילומים פה, זה רגע, הוא אמת. כל תמונה, מה שאתה רואה זה מה שהיה שם באותו רגע. נכנסת לעיניים שלך בקלות, אני מבינה את ההתרחשות שאתה בנית, אבל יש הרבה מאוד יצירות אומנות שמנסות דווקא ליצור איזשהו דיסוננס או קונפליקט, או אפילו קושי עבור הצופה. בעוד שכשאני מסתכלת על העבודות שלך, הן מזמינות אותי. אז אני אגיד יותר מזה, זה עוד דבר שאני חושב שאפשר להגיד שהוא די משותף לצילום ולחלק, איזשהו פן של העבודה המדעית שלי, היא בזה שחוץ מאשר לחקור, אני מאוד אוהב, יש לי איזושהי חולשה לאקספוזיציה, תיווך המסובך, המדע לציבור. אני חושב שבצילום, בצילום שאני עושה, זה אותו דבר. מאוד מאוד חשוב לי שהצופה ירגיש את מה ש... אני הרגשתי כשצילמתי, או אני הרגשתי כשצפיתי אחר כך בתמונה המוגמרת. לתת משהו, להגיד, תראו איזה יופי. הנה, תרגישו את מה שאני הרגשתי כשצילמתי את זה, או כשצפיתי אחר כך בתמונה. טוב, זה, לא יודע, זה, אפילו לא יודע להגיד, מה זה בית בין הסלעים. מישהו במשפחה ראה את הצילום הזה, אמר, זה פה אני רוצה לגור. טוב, זה הילד המופלא הזה, שגם כן אחת התמונות החביבות עליי. אני לא יודע מה יש לו ביד. יכול להיות שהוא ירים אבן, יכול להיות שזה פריסבי, אבל זה מדליק אותי, האדום שלו וההשתקפות של האדום בפס מים הזה. ועכשיו, קח רגע את המצלמה אחורה, תראה, נניח בלי השחף, זה לא שווה כלום. זה משהו בתקשורת בין הילד שהוא לגמרי רואה את השחף, לגמרי רץ, קופץ אליו. אני חושב שהוא בכלל, הוא כולו מעל הקרקע, אני חושב שגם הרגל הזאת באוויר. אני, כל הזמן העיניים שלי מסתובבות, וברגע שאני רואה משהו שמדבר אליי, תח. התח הזה יכול להיות אחד, יכול להיות תמונה אחת, יכול להיות 3-4 תמונות, ושמהם או שאני לא אבחר אף אחת, או שאני אעיף את כולם חוץ מאחת. ולפעמים זה מפתיע אותי. אני חושב שסיפור יפה, אפשר לראות את התמונה של שתי אנשים באדום, על שפת האגם הקפוא עם השלג, והולכים לאורך האגם הזה, ואני רואה פתאום שתי נשים באדום מתארגנות, אחת לבושה בז'קט, אני חושב, אחת במעיל, ופתאום אני רואה שאחת הולכת לצלם את השנייה, אמרתי לי בכלל, עזבי עכשיו הכל, בום, הסתובבתי לשם, היו שם שני עצים והלבן, וזהו, ולא הייתי בטוח שתפסתי את מה שרציתי, כמובן שחזרתי, הסתכלתי מה יצא, אז תמונה אחת הייתה גרועה, שתיים היו בינוניות, ואחת הייתה בדיוק מה שרציתי, וזהו, וזאת אחת התמונות שמופיעה בתערוכה. מה שיש, זה מה שאני מצלם, ולכן זה גם משמח אותי כשאני תופס משהו שאני מרוצה ממנו. כי לתפוס משהו שקיים, ואתה תופס אותו בחלקיק השנייה, זאת החתירה לאמת. אני לא מביים.
זה נדמה לי בחוף הבונים. עוד אחת מהדוגמאות שאין לך, כשאתה בא למקום כזה, אין לך מושג שיהיה דבר כזה לצלם, אתה חושב שתצלם צדפים וים וגלים, אבל דבר כזה שהוא בכלל לא באזור המים, המים בכלל רחוקים שם, זה דבר לא צפוי, וזה, מזה הסיפוק. מה עוד יש לנו פה? אוקיי, אז זה מצחיק להגיד שזו תמונה שאני אוהב במיוחד, כי אני אוהב בעצם את כולם. יש לי קטע עם מים, יש לי קטע עם חורף, אז האפור הזה והרטיבות של הסלעים דיברו אליי, אבל הדבר הבולט ביותר מבחינתי פה, זה שוב העניין הזה, כמו שהיה לנו בתמונה עם הילד, עם האדום, זה שבעצם התמונה עצמה היא שחור לבן מטבעה, למעט צבע אחד שמופיע, וזה הגווני הירוק פה בעשבים האלה. וזה מאוד מאוד דיבר אליי. זה, אני ממש לא זוכר איפה זה צולם. איזשהו בית באיזשהו כפר, וזהו, זה מה שראיתי. הבית לא עניין אותי, האנשים לא הסתובבו שם, והלבנים המתנופפים ברוח עם השמיים האפורים והעננים מאוד. יש לי כנראה גם איזשהו עניין לא מוסבר בשרשראות של דברים. יש ז'אנר של צילום שהוא לדעתי מאוד קשה. זה הז'אנר של אלכס לבק, שהוא חבר שלי ואני מכיר אותו טוב ואני מעריץ גדול של הצילום שלו. זה מין צילומי רחוב בדרך כלל עם הרבה מאוד הומור. באנגלית אומרים whimsical. התרגום הוא משהו הומוריסטי, משעשע, קצת מתעתע, שמעלה חיוך. מאוד קשה, כי לא כל סיטואציה שאתה רואה ברחוב היא משעשעת. זה גם מאוד קשה, וזה גם לא דבר שיש לי, יש לי בו איזשהו כישרון מיוחד. אבל כן, אני כן אוהב הומור, אני כן אוהב שמצחיקים אותי, אני גם אוהב להצחיק אחרים. אז למשל, יש לי אחת התמונות שרואים פסל בלובי של מוזיאון. אז הפסל בעצם הוא כאילו יד אחת מאחורי הגב, היד השנייה עושה מין נו-נו-נו כזה, והנו-נו-נו מכוון ללא שום ספק לאישה שהולכת עם הילדה. זה יושב מהצד עם הקרניים וגם כמין כזה מסתכל. אני אוהב את ההומור פה. לא משהו שהמצאתי, לא משהו שביימתי. אז אולי עוד עניין שדווקא כן מחבר עיסוק במדע ועיסוק בצילום, זה משהו שאפשר לומר לא על התהליך עצמו, אלא על מה יוצא בסוף. בין אם אנחנו רוצים, בין אם לא, כשאתה עושה מדע, אתה חייב לכתוב מה שעשית ולפרסם את זה. ובניגוד למדע, שכבר 40 שנה אני עושה ומפרסם ועושה ומפרסם, בצילום זה כמעט לא קורה, כי אין לי אתר אינטרנט, מי שרואה את הצילומים שלי זה באמת מספר מאוד מאוד קטן של אנשים. הסיפוק היה בעצם רק לעצמי ולאנשים הקרובים אליי. התערוכה הזאת היא גם קצת מביכה אותי, כי זה לצאת החוצה במדיום שאני עוסק בו ועושה אותו, אבל אני לא יודע איך הוא יתקבל בחוץ. התגובות של האוצרת ושל המשפחה ושל אנשים שרואים את התמונות, הן מספיק טובות כדי שאני אגיד, וואו, אולי זה באמת שווה משהו. אבל זה כן מביך אותי ואפילו מלחיץ אותי לחשוב על התמונות האלה שיעמדו על הקיר, ואנשים יבואו ויסתכלו, וכאילו יכולים לבוא ולהגיד, זה סתם איזה חובב אחד שעושה כל מיני קליקים. אבל בסדר, אני בטוח שאני אלך הביתה, גם אם לא יהיה פרגון גדול,
ואני אשמח עם הצילומים עצמם, כי הם אותי מאוד מאוד משמחים. אז כן, יש בזה מין סיפוק של יצירה.